היום כולנו מוכנים לצאת לאספה עם כל העוצמה. אנחנו לא מאססים, אל הקצב נכנסים, אל היעד נגיע. אנחנו לא מתייאשים, אין פה מקום לעצלנים, ויש אצלנו משהו מיוחד, לא נעצור כי אנחנו יד ביד. שערי תורה, כולנו מתגייסים למטרה, פינות לא מעגלים, כי כל תרומה של חיים מועילה למען התורה, בשביל הישיבה. שערי תורה, לומדים חזקים, שטייגן ברמה, בחוץ כולם יודעים שכל בחור לומד את הגמרא, עם אין סוף השקעה מוסיף לאווירה בשערי תורה. בבית מדרש כולם לומדים סברות וחידושים עם עוצמות ברקיע, והשמחה בעננים, את המצב פה נרים, לשמיים נגיע. לאספה אנו יוצאים, למטרה כולנו מתגייסים, ואף פעם אתה לא תהיה לבד, כי אנחנו מאוחדים לעד. שערי תורה, כולנו מתגייסים למטרה, פינות לא מעגלים, כי כל תרומה של חיים מועילה למען התורה, בשביל הישיבה. שערי תורה, לומדים חזקים, שטייגן ברמה, בחוץ כולם יודעים שכל בחור לומד את הגמרא, עם אין סוף השקעה מוסיף לאווירה בשערי תורה. יצאנו לסוף, אבל עדיין לא הגענו עד הסוף, צריך רק להמשיך ויאללה להעיף את המטרה, תביא אותה פיה.